כן, בואו נראה את השאלה הזו ונפרק את הנתונים לאט לאט. בכיתה אחת יש 40 תלמידים ובכיתה שנייה 30 תלמידים. בואו נרשום דבר ראשון, נרשום כיתה אחת, נרשום כיתה שנייה. בכיתה הזו סך הכל 40 תלמידים, בכיתה הזו 30 תלמידים. עכשיו אומרים בשתי הכיתות ביחד יש 22 בנות. כן. אז מה שאני עושה, אז אני אומר, אם ביחד יש להם 22 בנות, אז בואו נאמר שמספר הבנות בכיתה אחת הוא X, ולכן בכיתה 2 יהיה 22 פחות X. 22 זה כלל הבנות בשתי הכיתות יחד, כן? שתי הכיתות. אז ניקח את הסך הכל, פחות מספר הבנות בכיתה אחת, וקיבלנו את מספר הבנות בכיתה 2. אוקיי. עכשיו לגבי הבנים, גם אין לי נתון, אבל אני יכול להפיק מזה. נקרא לבנים, מספר הבנים בכיתה אחת נקרא לו Y, כדי שיהיה לנו פה מסודר, פה נקרא להם Y. כמה בנים יש בכיתה 2? בואו נראה, אין לי את המספר, את כמות הבנים בשתי הכיתות יחד, אבל אני יכול להגיע לזה. איך? אני יודע שסך הכל יש 70 תלמידים בשתי הכיתות, 70. ובשתי הכיתות יחד יש 22 בנות. אז כמה בנים יש? 70 כלל התלמידים פחות 22 בנות. 70 פחות 22 בנות, זה מספר התלמידים, זה יהיה מספר התלמידים הבנים בשתי הכיתות יחד. בואו נראה כמה זה. 70 פחות 22 בנות, כן, 70 זה כלל התלמידים פחות 22 בנות, יש בסך הכל 48 בנים בשתי הכיתות יחד. אם אני רוצה לדעת כמה בנים יש בכיתה 2, אז 48 בנים פחות מספר הבנים בכיתה 1. אז בכיתה 2 יש 48 פחות Y. טוב, עכשיו אני אבנה שתי משוואות. יש לי פה שני נעלמים, אני אבנה שתי משוואות. אחת היא קופצת לי לעין, X ועוד Y, בנים ועוד בנות, שווה 40 בכיתה אחת. ואני רושם את המשוואה הזו. ממנה אני אחר כך אחלץ את אחד מהנעלמים, X או Y. אעביר אחד מהם אגף, ואז אני אבודד את אחד הנעלמים. משוואה שנייה, אני צריך לבנות בעזרת המשך הנתון של השאלה. למה אני לא אבנה משוואה השנייה לפי הנתון הזה, כאילו בנים ועוד בנות, שווה 30? אם אני אבנה את המשוואה השנייה פה, אני אקבל בדיוק את אותה משוואה הזו. ואז בעצם לא עשיתי כלום. לכן בא הנתון השני, שאומר, היחס בין מספר הבנים למספר הבנות בכיתה הראשונה גדול פי 2 מיחס הזה בכיתה השנייה. אז בואו נראה מה יחס הבנים הבנות בכיתה 1, ומה יחס הבנים הבנות בכיתה 2, ואחר כך נראה איך נשווה בין שני הנתונים. יחס בין בנים בנות, הכוונה כמה בנים מתוך כמה בנות. כמה בנים מתוך כמה בנות. יש לנו בכיתה אחת Y בנים מתוך X בנות, כן? זה ביחס לזה עושים חילוק, Y ביחס ל-X, מספר הבנים ביחס למספר הבנות, Y ביחס ל-X. אותו דבר עם כיתה 2, מספר הבנים ביחס למספר הבנות, כן? יחס הבנים ביחס למספר הבנות. עכשיו מה שאני עושה, אני רושם את היחס הזה, הנה יחס הבנים בנות בכיתה 2, זה יחס בנים בנות בכיתה 1. מה אומרים לנו? אומרים שיחס הבנים, היחס הזה בכיתה הראשונה, בכיתה 1, גדול פי 2. זה גדול מזה פי 2. זה גדול מזה פי 2. כן? זה הגדול, זה הקטן. אז על מנת שיתקיים פה שוויון, אני אכפיל את זה פי 2, את זה. אני אכפיל פי 2, ואז יש לי שוויון. זה עיקרון של משוואה. כן? שאני אמור ליצור שוויון, ולכן הכפלתי את זה ב-2. טוב, אנחנו ניפטר מהמחנים על זה שנעשה כפל. את זה נכפיל בזה. את זה במונה, וקיבלנו את הביטוי הזה. עכשיו לאט לאט נפתח סוגריים, אוקיי,
נעביר אגפים, נכנוס, בסך הכל נסדר את המשוואה, וקיבלנו משוואה מהסוג הזה. מה שקורה, אנחנו ניגש למשוואה הראשונה, כן? ונבודד למשל את X. המשוואה הראשונה הייתה X ועוד Y שווה 40. כן? אז X שווה 40 פחות Y. איפה זה? הנה, X שווה 40 פחות Y. נלך לכל מקום פה, עכשיו למשוואה השנייה, ונציב את הביטוי הזה. במקום X, נרשום 40 פחות Y. פה ופה. וקיבלנו את הביטוי הזה. מה שצריך לעשות פה, לאט ובזהירות, לפתוח סוגריים, לזכור, יש פה מינוס, מינוס Y כפול 40, אחר כך מינוס Y כפול מינוס Y, זה פלוס Y בריבוע. לדברים האלה צריך לשים לב, לכנוס לאט לאט, להעביר אגפים, עד שתקבלו משוואה ריבועית מסודרת. נציב במשוואת בנוסחת השורשים ונקבל שתי תשובות. 128 ו-30. 128 תשובה לא רלוונטית לשאלה, כי בסך הכל, יש לנו סך הכל תלמידים, בנים ובנות יחד, בשתי הכיתות יחד 70, 40 ועוד 30. ופה התשובה הזו אומרת רק Y לבד, רק בנים לבד זה 128, זה לא מסתדר עם השאלה. לכן התשובה היחידה היא 30. ומה ביקשו מאיתנו? תמיד לחזור לשאלה. מצא כמה בנים וכמה בנות יש בכל כיתה, אז אנחנו יודעים שבכיתה אחת היה X בנות ו-Y בנים, כן? אז 10 ו y זה 30, כן, לא להתבלבל, y זה 30, ו אנחנו הצבנו פה, זוכרים, x שווה 40 פחות y, 40 פחות 30 זה 10, וכמובן בכיתה 2 פשוט להציב את x, להציב את y, מה שעשינו פה בהתחלה, זה מספר הבנים, יש לנו כבר x, יש לנו y, פשוט להציב פה את y, להציב פה את x, ומקבלים מספר בנים ומספר בנות בכל כיתה. זה הכל. זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני אודה לכם אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות. ביי.